כוכבי רושם מהראשיר, אני רוצה לארגן איזה קבלת פנים. רשאי, אני אומר לו, רשאי. תדעי איך שאנחנו נורא מכירים שזה קילומטר וחצי. עומדים אנשים, מתגעלים מנופפים. כמו שאתה מתקרב לבית, אתה קולט המונים, ממש. הם היו בהלם, הם נורא התרגשו. הם נורא התרגשו, הם נופפו כשצריך. אמרתי, נועם, עכשיו אנחנו מתקרבים למקום של חברות שעסקים מהחלון. הם בהתרגשות מאוד מאוד גדולה, אבל הם לא ציפו. זה ייקח זמן. מה הדבר הראשון שאתה אומר להם שאתה פוגש אותם? שהתגעגענו. אמא, אני מתגעגע אלייך, ונועם, את לא מבינה איזה מפורסמת את. מזל שאלה את אחת את השנייה. וואו. מה זה היה בטורף. בדיחה קטנה? אחר כך היו בדיחות. רצית חול, קיבל חול, לנועם, כל מיני כאלה. וגם הם מלא, הם ישר התחילו עם בדיחות. חן אביגדורי, תסריטאי, עשרות שנים אחורי המצלמה. עכשיו, אחד הבולטים בקמפיין יוצא הדופן, ששינה את מטרות המלחמה. אז אתם צריכים להתחיל לגלות להם את המציאות, כמה אנשים מתו, וכולל אנשים שהם... זה כבר נעשה בבית חולים. כלום הם לא ידעו, הם שמעו בומים, מן הסתם. אשתי, שאני מספר לה כל מיני דברים, שרון, אני אומר לה, כן, ואז גנץ אמר, רגע, אני צריך להסביר לך שגנץ נכנס לממשלה, אבל רק כי יש מלחמה, ויש מלחמה. שמעת את המלחמה, כאילו... הכל זה, זה 50 יום שכל המדינה עברה פה ככה. אז כן, לאט לאט הם מגלות. אבל בינתיים מתרכזים בסיפור שלנו ובכמה אנשים רצו שהם יבואו ואיך הם נכנסו ללב של אנשים ו... אתה מראה להם את כל מה שתיעדת? עוד לא, לאט לאט. תגיד משפט אחד שמיועד להן לראות כשהם יחזרו. אני מקליט הכל, אני שומר הכל, אם הם ירצו הם יראו הכל. עוד לא ראו. צריך עסקה. אולי בכתבה הזאת תשמעו לראשונה קצת על מה שעשה הבעל. כשיש מחבל יחד עם הבת שלי באותו חדר. היו 10 בממד שלהם, עוד 2 בממד אחר בבארי. והאבא, אביגדורי. אנחנו היינו משפחה של... שהתחלנו ב10 אנשים. חטופים ונעדרים. שרון ונועם היו בחזקת נעדרות. אז מיד הקמנו, היה חמל, התחלנו לבד. להרכיב תמונה. מישהו שמכיר מישהו, שולח מישהו שנמצא בשטח כינוס בבארי, עוד לא נכנס ללחימה, קח את המצלמה, לך צלם את הבית. כדי לראות אם יש סימני מאבק, אם יש דם, אם יש גופות, אם יש דברים כאלה, צילם את הבית, יש לנו את הסרטונים וזה. ואז איכונים של טלפונים, שגם עשינו לבד עם הקשרים שלנו. זה הגיע למצב שבפגישה הראשונה עם הצבא הייתה ביום שבת שאחרי. בא לפה קצין, ולא היה לו מידע בשבילנו. אז אמרנו, אוקיי, אז אנחנו ניתן לך את המידע שיש לנו. זה העדויות, עיקולים של טלפונים, המצב של הבית, שיחות אחרונות, וואטסאפים, הכל נתנו להם, כך, קחו. ולאט לאט ראית שהם מביאים יותר ויותר מודיעין, אז כבר הבנת שהם על זה. אביגדורי הבין מיד שצריך לדחוף ידיים עמוק לתוך הביצה הפוליטית-תקשורתית. עד אפשר באוקטובר לא הפסדתי מהדורת חדשות מגיל 10. לא נמנה על המחנה הפוליטי של הנתניהוז. אני מאוד מאוד מעורב. עשיתי קאט כי לא יכולתי. יש אנשים שעוזרים לנו, סבבה. הוא, כן, ביביסט, לא, מה אכפת לי? אתה עוזר לי? בלי להתבלבל, יזם פגישה עם גברת נתניהו. בעסקת שליט, כזכור, ראש הממשלה סיפר שאשתו שכנעה אותו. מי שמשפיע, הולכים. היו 20 איש, עשינו מה שנקרא בעגה שלנו, סבב חטופים. כל אחד ספר את הסיפור שלו. אי אפשר להישאר אדיש לדבר כזה. במיוחד שזה בכזאת כמות. ואז ראיתי שיש איזו תכונה, מתחילים להעביר פתקים, כל הטופז לוקים מאחורה וזה. אני עושה לאחותי, נראה לי הוא מגיע. עשה כניסה, כולם קמו, שלום, לחצו ידיים. אמרתי לו, האם יש... מחיר שלפי דעתך, מדינת ישראל לא יכולה לשלם.
זאת אומרת, אם אתה מדבר על כמות או איכות של אסירים ביטחוניים לשחרור, אין מחיר כזה. אנחנו נשלם כל מחיר. מדהים. כל מחיר, כל האסירים. מה שיפה אצל אביגדורי זה שהוא קלט מהר מאוד כמה חזק המעמד של משפחה של חטופים. ובהתאמה, כמה פגיעים הפוליטיקאים. אל תבוא אליי כנציג הממשלה ותבקש סבלנות. 42 יום, הסבלנות, כבוד השר, נגמרה. אני לא מבין מה אתה אומר. אתם עוסקים בפרטם קום בחיים. שנייה, שנייה, שנייה. תצילו אותם בחיים. אין לכם, שנייה, בחיים. שר המורשת צריך לדעת שבמורשת ישראל יש דבר כזה שנקרא פדיון שבויים, שזה ערך עליון, שאם אצלו במשפחה או בקהילה אין חטופים, השיט פנטומה שלו. צמרת הפוליטית לא אהבה את העצמאות שהוא לקח לעצמו. התקשרה אליי מישהי, מתגבשת איזו פגישה עם מתווך קטרי, שמעתי עם כתב התוכה, אמרתי, אני בפנים. היא אמרה לי, אתה יודע ששגרירות זה חלק ריבוני של הזה? אמרתי, כן, מה אתה חושב? מה, יחטפו? זה לא מה, אנחנו חשוד שגיבר. מה יקרה? ברור שהולכים על זה. ואז נסענו לפגוש אותו. הוא היה מאוד אנושי, כי אצלו, פעם ראשונה שנשבר נזדק הכל וקצת דמעות בזה שדיברתי על הבנות. ואז ביקשנו ממנו, הוא יכול להעביר לנו מידע על החטופים שלנו, הוא אומר, זה אני צריך לעשות טלפון. ועשינו הפסקה, כי הייתה פגישה שזה שעתיים. והוא ראה אותי מגלגל סיגריה, ואז הוא אומר, אני יכול גם? סבבה, גלגלתי לו, גלגלתי לי, והיינו במרפסת שהגודל שלה זה גודל של השולחן הזה. נורא קטן, נורא צפוף. והשאלנו סיגריה כמו שני אנשים שבאים מתרבויות שונות. איך הכרת את אשתך, את שלי בשידוך, הילדים שלך, הילדים שלי, כל ה... והוא אומר, אמא שלי, she very traditional, וכל... מדברים, שני אנשים. אתה יודע, ואז הוא אמר לאחותי שהתלוותה איתנו לפגישה, הוא אמר לה, אצלנו עם גבר בוכה, זה אומר משהו גדול. הוא אמר, אני 10 שנים לא נגעתי בסיגריה, הייתי חייב לצאת איתו לסיגריה. אתה רואה, בן אנוש, כי הם אנשים. אז, ואחר כך, לשמחתנו, קיבלנו הודעה שכבר בדוח, שהוא כבר יצר קשר עם דוחה, והוא אמר שהוא מאוד מחויב. הייתי לפני כמה שבועות, לפני 3 שבועות בבארי. וראיתי את הזוועות הנוראיות שם. הייתה יוזמה להיפגש עם אריה דרעי. הבן אדם פוצץ קריזמה. זה היה, הוא היה באמת, א', לדעת שהוא כזה גבוה. וזה מה שהוא נתן לי. אתרוג. אז הוא אמר לנו, תקשיבו, בבקשה, יש לכם כל כך הרבה על הראש, עליי, תהיה החלטת קבינט, היא תעבור קבינט מורחב וממשלה, ואין לכם מה לי, זה... זה no brainer, זה באמת אומר, אני לא צריך לעבוד בשביל זה אפילו. אז זה מרגיע, אז ברור שזה מרגיע. אחרי זה אתם פוגשים גם את כל קבינט המלחמה. כן. אתה אומר את זה, אחרי זה אתם פוגשים, כאילו פתחו לנו את השערים ובואי תפגשו. גם זה, שכל דבר בכוח, כל דבר צריך להיאבק. נכנסו חלק מהמשפחות, רק חלק מהמשפחות, נכנסו פנימה לקריה. היה איזה דיבור שרק 90 אנשים נכנסים, כי האולם קטן מדי. טוב, בסדר. אח שלי, אנחנו קוראים לו, הוא הנמר שטח. סף כאן כמה אנשים, מגפונים, הפגנה, להזיז את הקריאה. ואז יחד עם עוד מישהו אמרנו, לא מתחילים את הפגישה. והסולידריות של המשפחות מטורפת. הגיעו לכאן, הגיע לכאן, שם רגע. זה לא יתקבל יפה. תקשיבו, אנחנו עוצרים במיוחד את הקבינט, יש שעון לחימה, הם צריכים לאשר, אמרתי, אני מפריע להם לאשר מטרות, שעשו כמו שהם רוצים. זה הגיע למצב שאני צריך לעמוד מול חדר, לבקש מאימא שיש לה בן חטוף בעזה, תספרי לי כיסאות, מאוד אבא שיש לו בן חטוף בעזה, ספור לי אנשים, כמה כיסאות פנויים, כמה אנשים פנויים, יש שורה קדימה, שמור. אני אומר, למי זה שמור? אז זה בחור אחד מלשכת ראש הממשלה, לא זיהיתי. הוא אומר, זה שמור למזכיר הצבאי, אז שהם יעמדו. זה פסיכי. בסופו של דבר, כולם נכנסו, עמדו אנשים, כל ההוראות ביטחון אש פתאום נזרקו הצידה,
וראש הממשלה היה עסוק באיזה שיחה, ואז הוא אומר, נו, אפשר להתחיל. ואז בדיוק נכנסתי, ואני בחוצפה שלי אמרתי, אדוני ראש הממשלה, כל המשפחות פה, אתה יכול להתחיל. הוצאנו משהו טוב, אחד, שאני מקווה שזה ימשיך, שהפורום הזה, הקשר בין מקבלי ההחלטות למשפחות, צריך להיות יותר טוב. תמצאו מנגנון, תמצאו עדכון, מה שאתם רוצים. אמרתי לגל הירש, אחי, זה הפורום, 110. עכשיו, יש לך... הבנתי שהוא היה לו תפקיד מיוחד בערב הזה. מה זאת אומרת? הוא העביר את המיקרופון. הוא העביר את המיקרופון. כן. הודעה דרמטית של ראש המל"ל צחי הנגבי בדקות האחרונות, תחילת השחרור תתבצע על פי ההסכם המקורי בין הצדדים, ולא לפני יום שישי. הודיעו לנו, באמצעות הודעה לתקשורת, שהעסקה נדחית ביום. ואז באמת התעצבנתי והעליתי ציוץ על זה שכאילו דברו איתנו, אנחנו לא נושכים כי בעיקר אין לנו כוח. התקשרו אליי מכל מיני, אתה רוצה לבוא להתראיין, אתה רוצה לבוא, וזה כולם, אתה רוצה לבוא, מה זה אתה רוצה לקפוץ? זה נווה אילן, זה לא לקפוץ. זה שעה וחצי הלוך וחזור, אני לא קופץ. אז אמרתי להם, לכל אלה שפנו אליי, אמרתי, תקשיבו, אני ממש מבקש, תקריאו את הציוץ שלי, ותפתחו איזה דיון באולפן של שתי דקות. ואז כאילו, התקשורת הייתה איתנו. באיחור של כמה שעות טובות, עם מתח מאוד גדול של המשפחות, אנחנו יכולים לעדכן שהרשימה של המשוחררים שצפויים להגיע לישראל מחר, כבר נמסרה לישראל. יש לי קבוצת חברים ממש ממש טובה, שהם כולם כותבים קומים, מהטובים בארץ, חברים ממש טובים, שאני מדבר לך על 20 שנה. ואחרי שכמה שקרה, היה שקט בקבוצה לאיזה יומיים. אין, לא קורה כזה דבר. אז אני כותב לאחד מהם, תגיד, יש מצב שפתחתם קבוצה בלעדיי בשביל לדבר, כי לא נעים, וחמר אחי, אנחנו לא יודעים איך לגשת לדבר הזה. אין בעיה. שמתי בקבוצה, הלכתי בקבוצה, אמרתי, אתם חבורה של קקות, אתם זבלים, אתם זה וזה וזה, כי הם הבינו, כי הכל בצחוק. ומאז כולם חזרו, והם כאילו, הם נותנים לך גב בצורה הכי מצחיקה שיש. ביום של השחרור, בארבע הייתה אמורה לצאת הרשימה. ארבע ורבע, כולם אומרים, והתחיל מישהו, אז מה ככה? יום שגרתי, יש לי מישהו להעמיד זה משהו בנטפליקס, יש לזה, כאילו, הם כאילו עשו רשימה שזה 15 הודעות שאנשים משועממים תחת, שכל מה שהם אומרים זה אנחנו איתך, אנחנו דבוקים למסך, ואנחנו מתים שיקרה כבר משהו, וזה, זה ממלא את הלב. צהריים טובים לכם ושבת שלום. היום ה-50 למלחמה צפוי להביא איתו בקרוב עוד 13 חטופים ישראלים בחזרה לישראל, בחזרה הביתה. בשעות הקרובות אנחנו נלווה את שחרורם. יש לנו אלופת משנה נהדרת שמלווה אותנו. כשהיא התקשרה אליי בטלפון לגר הרי, היא אמרה, אלן, הם לא ברשימה. ואז כשהיא התקשרה בפעם השנייה, ציפיתי לשמוע או אלן הם לא ברשימה או אלן הם כן ברשימה. ואז היא אמרה, אלן, הם באות מחר. עכשיו, אתה מצפה לי איזה... ולא הבנתי. אמרתי, מה זאת אומרת? רגע, עוד פעם תגידי לי. אז היא אמרה, אוקיי, אז אני אגיד לך את זה כמו שצריך. שרון ונועם משתחררות במסגרת העסקה, והן תוכנות לשתות משוחרר מחר. נגמר. זה הקטע שאמרתי. רצתי לעומר, הוא שיחק במחשב עם החברים שלו. אני יושב, אני משחק עם חברים, ואני אומר להם, רגע, שנייה, אני מוציא את האוזניות. אני מסתכל עליו, הוא עומד לי בדלת, אני אומר לו, מה, אנחנו עוד פעם לא שם, נכון? אז הוא אומר לי, הוא מסתכל אליי, והוא אומר לי, כזה, בקול רועד כזה, הם חוזרות מחר. ושנייה שאני אומר, לא הבנתי, כזה. ואז אני רץ ואני מחבק אותו חזק, ושנינו בוכים. ואז, הכל שהדחוס בפנים, בכי מזרקה כזה, היה טוב. אחותי, ישר, תיקיית שוב ובנות. מה צריך לעשות, מה צריך להביא, מה צריך להביא לבית חולים, איך צריך להתנהג איתם, עם מי אנחנו ניפגש, מה מערך הקליטה, לא ידעתי את כל הדברים האלה. הודעה של הזרוע הצבאית של חמאס, שהם החליטו ברגע האחרון פשוט מאוד לעכב. ההודעה של חזי מייצרת פה איזה סוג של דרמה במהלך. זה משבר בהתחייבויות בין ישראל, חמאס וקטר. אני שמרתי פה על המורל, וגם אני אמרתי, תשמעו, זה ייקח זמן, הם יבואו בלילה, הם פשוט יבואו נורא יפות. קצת היה שם באמת, היה את הקטע שיצאתי עם עצמי, חשבתי עליהם, מה להם אמרו. כי אם לנו אומרים יום לפני, אז גם להם אמרו יום לפני. זו הייתה השערה. אמרתי, אם הבני זונות האלה עושים איזשהו מהלך של יוטרן, של להחזיר אותם, שהם רואים שהם חוזרו בחזרה, זה כבר באמת.
בישראל ובקטר מאשרים המשבר מאחורינו, החטופים ישוחררו. אז הכותרות היו נגמר המשבר, ומתקשרת אליי למיטה. אתם באים לבית חולים, אמרתי, תקשיבי, עד שאין, עד שהם לא בידיים ישראליות, אני לא עוזב את הבית. שיבא זה 30 דקות נסיעה ממני, שעתיים וחצי. מה אני צריך לצאת, להתייבש בבית חולים? אני מחכה. מחכים, ואז יש את התמונות, ואז הם היו הראשונות שזו. בג'יפ. בג'יפ. אנחנו רואים עכשיו את כלי הרכב של... אפשר של הצלב האדום. בום. שרון אביגדורי, כן. ונועם אביגדורי. אם וביתה. ואז אנחנו שומעים בקטנה שהן הולכות וזה, ואני לא יודע אם זה הם או זה לא הם. ואז הם נכנסים לחדר, מלא צלמים מאחוריהם, ואתה לא רואה שום דבר. כאילו מחבק, ואם אני רץ לחבק את אמא שלי, והוא רץ לחבק את אחותי, ואז אנחנו מתחלפים. וזה... השיא של הכל, משהו שחיכינו לו 52 יום. כאילו הם היו ממש, גם הוא בג'יפ ראינו שהם בסדר. שהם לא ירדו המון במשקל, ושאתה רואה שהם בסדר, והנפנופים המפגרים האלה, אבל אתה רואה את ה... אתה רואה חיוניות. הם בסדר, הם מדבר איתם, הם לא... היו שם, באו איתם עוד אנשים במקומות אחרים. אתה רואה בעיניים שבמצב פחות טוב. אתה רואה בעיניים כבוי בעיניים. ושרון ונועם לא. אני פתחתי דלת, אמרתי, תספרו לי מה שאתם רוצות, מתי שאתם רוצות. והן לאט לאט נפתחות, לאט לאט. לא מדברת יותר. שרון, מטפלת רגשית, ממש לא בקטע של חשיפה, סובלת בשקט את נוכחותנו. היא אמרה שהייתה לה הרגשה שאני בחוץ עושה דברים. אני אומר לה, נפגשתי עם ראש הממשלה, ואז... אומרת, רגע, מה זה נפגע? אומרת, את לא מבינה, היא עוד לא מבינה את המעמד שלה ושלנו. כשהייתה בשבי, אבא הבטיח לנועם כלב. ואני ברור שאני מבין, עכשיו אני מבין מה שהיא רוצה. מה שהיא רוצה, והיא יודעת. היא יודעת שהיא אחראית על הכלב, היא יודעת את כל הדברים. אני אומרת, אבא, זה שאתה מבין לי, כי אני משוחררת, שזו מילה שאני נורא אוהב, לא אומר שאני לא אשמור על הכלב. לא, זה כלב שלך. את החליטי עליו, יהיה כלב. אביגדורי עשה את הסוויץ' ברגע. אני ישר הבנתי שהם פה, ישנתי, הבנתי, נועם ישנה איתנו במיטה. אתה ישר מבין. אני הבנתי את זה בתמונה בג'יפ, שכאילו הפרק שלי עומד להיסגר. מפוצץ באסירות תודה, ורצון לעזור לכל אלו שנותרו שם. והפרק החדש, יש לי פה חולצות, לא נגמר. זה לא סיפור אישי שלי. זה לא רק אני. אני לא עובד יותר כתסריטאי, וזאת העבודה שלי. ואני חייב להשלים אותה. כי זה באמת אחים שלי. לא יכול להסתכל לאף אחד מהם בעיניים ולהגיד, so long, suckers, נגמר הסיפור שלי, אני פרשתי. אין כזה דבר.